זה המחברת שלך מגיל 6? בערך 6-7. את חלום הילדות על פארק שעשועים משלו שמר אורן סגור במחברת כמעט 30 שנה. יש כאן תמונות של מתקנים, של פארקים. את יכולה לראות פה מבוך מכוניות, מבוך שתי קומות. יש כאן פארק שלם. השמחה שהייתה לי בתור ילד תמיד חוזרת אליי כשאני רואה את הלקוחות שלי באים ומשתוללים בלונה פארק. דווקא הרגע שבו הכל התמוטט הוא זה שדחף אותו להגשים את החלום. באמצע יום עבודה מישהי דרסה אותי בטעות, לקחה רברס ופגע בי ואני נפלתי. ושם התחיל כל המפנה שלי. הובחנתי ישר כפוסט טראומה ובעיות בגפיים. הובחנת עם סכיזופרניה? פרנואידית. פרנואידית? מה זה אומר? זה אומר שאת לא מאוזנת, שאת צריכה לקחת כדורים בשביל להיות קצת נורמלית, בואי נגיד. את מאבדת את עצמך לאט לאט. במסגרת השיקום שלו ובעזרת עמותת אנוש, הוא הקים את לונה פארק החלומות, וכיום הוא פועל כבר שנתיים. אהלן, מה נשמע? ברוך השם. ברוך השם, בסדר. במסגרת תוכנית שמפעילה העמותה, מקבל אורן ליווי עסקי צמוד. אתה תביא את הדרישה שלך, הוא יביא את הדרישה שלו, נדבר על זה. נגיע לאיזשהו מקום באמצע. אבל מה שייחודי הוא הליווי האישי והרגשי שמציע העמותה למתמודדי הנפש שמבקשים לפתוח עסק. אדם שלא מאוזן מבחינה נפשית, מאוד קשה. להצליח. הלונה פארק של שנה שעברה לא הצליח כלכלית. ואנחנו בונים תוכנית הבראה, איך אנחנו מקימים את עצמנו מחדש על הרגליים. הליווי הוא ליווי, הוא צמוד. אנחנו שמים דגש על החלק הרגשי, על החלק האישי. יש חבר'ה שמתקשים לפעמים לקום בבוקר, ויש תקופות לפעמים שהתפקוד הוא מאוד מאוד נמוך. אנחנו לא מתעלמים מזה, זה חלק מהעבודה שלנו. איך היה השבוע האחרון? לחוץ. הרבה עבודה, אבל עברנו אותו. לפני 6 שנים, קצת אחרי הצבא, התמודד גולן בפעם הראשונה עם הדיכאון. פתאום ככה באמצע החיים למצוא את עצמי נופל לתוך תהום ונכנס למוסד נפשי. אתה זוכר איך הרגשת אז? תחושות שאני לא שווה כלום. אין לי ערך בחיים. כדורסל תמיד היה אהבת חייו, אבל כשרצה להיות מאמן ושופט, הבין שהוא חייב ליווי שיעזור לו להימנע מהידרדרות במצבו הנפשי. אמרתי לעיר ואמרתי לו, תקשיב, אני לא מסוגל, כאילו, עם כל הלחץ הזה, זה גדול עליי. והוא בא ואמר לי, אין לו מסוגל, אתה צריך להמשיך ולהתמודד עם הדברים. ב-24 בנובמבר התקיים ערב ההתרמה השנתי של עמותת אנוש, הפועלת ומסייעת למתמודדי נפש לחיות לצד המחלה, וגם להתמודד עם הסטיגמה. אנחנו לא חייזרים או משהו כזה. אנחנו אנשים כמו כל האנשים. כל כך קל להידרדר לשם, והטיפוס למעלה הוא כבר הרבה יותר קשה.